אז היום אנחנו יוצאים בסדרת סרטונים חדשה. הולך להיות מעניין, כיף וחשוף, כי אף פעם לא עשיתי את זה. אז מקווה שאתם מבינים אותי ומתרגשים כמוני. באופן כללי נושא הביטוח הוא נושא מורכב, ומשום מה מרבית האנשים חושבים שהוא יותר זול אצל הישירים. אז א', זה לא נכון, וב', אף אחד גם לא מנדב מידע בחברות הישירות. אין להם אינטרס ישיר אליכם, יש להם אינטרס עסקי בלבד. אני כסוכן ביטוח פרטי, יש לי אינטרס שתישארו איתי לעוד 50 שנה קדימה, אז זה כן חשוב לי, והשם שלי די חשוב לי. אז בואו ננפץ את האשליה הזאת. הדבר השני שאני רוצה לנפץ זה את עמלות סוכני הביטוח. מדברים הרבה שטויות בחדשות, כתבות ממומנות, ומי שעושה אותם גם יודע למה הוא עושה אותם, וזה לא כל כך יפה, אבל העמלה היא זהה במרבית המקרים, וההבדלים הם שוליים לגמרי. עכשיו גם הסדרנו את הנושא הזה, אז אל תוותרו על בעל מקצוע, אל תוותרו על סוכן, מתכנן פרישה, מתכנן פיננסי, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אל תוותרו עליו ותמצאו מישהו שאתם מאמינים בו ורצים איתו קדימה. ויש דבר כזה שאומרים שככל שאתה לומד יותר נושא מסוים, ככה אתה מבין שאתה לא מבין כלום בשום נושא אחר. זה פחות או יותר זה. אני נעזר באנשי מקצוע ויש לי אחד בכל תפקיד, וגם כאלה שיכולים לעזור לכם. אז תמיד שווה להתייעץ, ותשתפו אותי מה אתם עוד רוצים לשמוע.